אני רוצה להזמין את צוות של דור לדון, כפי שציינו קודם, במחקר שנעשה לגבי מקורות ושימושים ואופן השימוש בכספים פילנטרופיים בישראל. אני מזמינה לבמה את יקיר לזרוב ואלון שגיא מחברת של דור. אני רוצה להשאיר זמן לחומרים לדבר בעד עצמם, אני רק אוסיף כמה דגשים. קודם כל רוצה להגיד תודה לכל מי שעזר לנו לארגן את מה שאתם תראו פה, זה לא היה פשוט או טריוויאלי, אני אחזור לזה במילות הסיכום שלי. אני רוצה להתנצל מראש לכל מי שקשה לו עם נתונים ועובדות, אבל זה מי שאנחנו, אנחנו יועצים אסטרטגיים, ואנחנו רואים שהדברים שלנו מבוססים על כמה שאפשר לפחות, על נתונים ומידע. וגם על הקושי בלאתר את אלו, אני אוסיף כמה מילים בסוף המפגש הזה. אני אגיד שניסינו מאוד להציף את הנתונים והעובדות, ובאותו זמן, כמעט באותה נשימה, זה מציף הרבה מאוד אי הסכמות, הרבה מאוד מקומות לפרשנות של המידע ושל העובדות, וככה זה תמיד ואנחנו רגילים לזה, ולשמחתנו אנחנו לא אמורים להגיש היום שום המלצה, רק להציף סוגיות לדיון. ולנסות להעיר לכם באור קצת אחר את מה שלמעשה אתם עושים ביום יום שלכם, אתם בכל השדה הפילנטרופי בישראל. אז שוב, תודה, ואני מעביר לאלון את הזכות להעביר את החומרים המלאים. אפשר תוך כדי שאלות פה ושם, אבל המטרה היא באמת יותר להכין את הקרקע לשולחנות דיון שיהיו אחרינו. אז אלון, בבקשה. היי, צהריים טובים לכולם. אני אלון, עוסקת בשל דור. לפני שאני בכלל אתחיל את הדיון, אני אזכיר, אזכיר ציין שאני עשיתי את רוב העבודה, אבל העבודה הזו נסמכה במידה מרובה גם על יש, שיושבת כאן. Credit where credit is due. מטרת העבודה שלנו הייתה בעצם ליצור איזושהי תמונה מפורטת ככל הניתן, וניגע בככל הניתן הזה, של הפעילות הפילנטרופית בישראל, גם במונחים פיננסיים, כלכליים, וגם במונחים אופרטיביים, כלומר גם במונחי איפה הכסף, מאיפה הוא מגיע ולאן הוא הולך, וגם במונחי איך ובאיזה אופנים נעשה את הפעילות, ואנחנו ניכנס לפרטים ככל שנתקדם. המטרה בעצם של כל העשייה הזו היא לספק איזושהי פלטפורמה לדיון על התפקידים, הערכים המוספים, והמיקום הייחודי של הפילנטרופיה במרחב הישראלי שפועלת בו. נעסוק בדברים בעצם דרך שלושה פרקים. פרק ראשון יעסוק בכל מרחב ה-non-profit organizations, מלכרים, NPOs, כולו, כדי לראות שנייה איך נראה את הפילנטרופיה ככלל, כיחידה שלמה, כולל החלקים שלה שלא תמיד מדברים עליהם כשמדברים על פילנטרופיה. פרק שני יעסוק בסוג אחד של תורמים גדולים, נקרא להם תורמים גדולים מאוד, כלומר בעיקר קרנות פרטיות, גופים פרטיים גדולים, שתורמים בסכום שמעל 10 מיליון דולר בשנה. והפרק השלישי יעסוק בקבוצה נוספת של תורמים גדולים, קבוצה קצת יותר קטנה מבחינת היקפי התרומות שלה, אבל משמעותית לא פחות. אנחנו מדברים על תורמים פרטיים מכל מיני סוגים שתורמים בין 100,000 שקל ל-10 מיליון דולר בשנה. ובכל קבוצה כזו ננסה להסתכל על היקפי התרומות, תחומי הפעילות ואופני הפעילות השונים. נפתח בעצם בפרק הראשון, שדה ה-NPOs בישראל ומקורות המימון שלו. ככלל, שדה ה-NPOs בישראל כולל, על פי נתוני 2015, כ-140 מיליון שקל בשנה. מחצית מהסכום הזה מגיעה מהממשלה בערוצים שונים. עוד כשליש מהסכום, 34-5%, מגיע מהכנסות עצמיות של הארגונים האלה באופנים שונים. ו-15% מהמימון מגיע מהערוצים שניתן לקרוא להם פילנטרופים. סך הכל כ-20 מיליארד שקל פילנטרופים. כשאנחנו מדברים על פילנטרופיה, אנחנו מדברים על כל מי שהוא לא ממשלה ולא משלם. זה יכול להיות תרומות שמגיעות מהמגזר העסקי, זה יכול להיות תרומות שמגיעות ממשקי בית קטנים, זה יכול להיות תרומים גדולים, זה יכול להיות ארגונים מאוד מוסדיים באופי שלהם, בין אם אנחנו מדברים על פדרציות בתפוצות, בין אם אנחנו מדברים על מוסדות הלאומיים, ועוד כהנה וכהנה.
ואם אנחנו מפרקים שנייה את השדה הזה לתחומי הפעילות שלו, אנחנו יכולים לראות ששני תחומי הפעילות הגדולים ביותר של פילנתרופיה, שוב, במובן הרחב ביותר של זה, הם חינוך, חינוך ומחקר, בערך 27% מתוך אותם 20 מיליון שקל, והתחום הבולט השני הוא שירותים חברתיים או שירותי רווחה למיניהם, כ-20% מהתחום. יש עוד שדות גדולים ומשמעותיים, אבל אלה השניים העיקריים. אם אנחנו עוברים שנייה מההסתכלות על לאן הכסף הולך, כלומר לאיזה תחומים, ומסתכלים שנייה על מאיפה הכסף מגיע, אנחנו יכולים לראות שיש לכספים הפילנטרופיים שאנחנו מדברים עליהם כמה מקורות מרכזיים. הראשון והגדול מביניהם הוא כל מיני תרומות, מיהדות ארצות הברית וכל מיני ערוצים שאינם פדרציות, ולצידם תרומות מהפדרציות. יש חלק מאוד גדול, המספר פה שגוי, אנחנו מדברים על 23% שהמקורות שלהם לא ידועים, אוקיי? יקיר יגע בזה לקראת הסוף, אנחנו לא יודעים על 23% מתוך אותם 20 מיליארד שקל שנכנסים, מאיפה הם מגיעים. הם כנראה מגיעים מחול, לא ברור לנו מאיפה או ממי. ובתוך הארץ כ-25% מהסכום, כ-5 מיליארד שקל, כמיליארד מגיעים מחברות ישראליות, כ-3 מיליארד מגיעים משקי בית קטנים, כלומר תרומות בסכומים של עד 100,000 שקל בשנה, וכמיליארד מתרומים ישראלים גדולים, תרומות בסכומים של מעל 100,000 שקל בשנה. ואם אנחנו כבר נכנסים בעצם להמשך הדיון שלנו, בשני הפרקים הבאים אנחנו נדבר על המקטע הזה, נכנה אותו לצורך הנוחות large private gifts, תרומות פרטיות גדולות, שכוללות גם את התרומים הגדולים המשמעותיים בארץ וגם תרומות פרטיות באופי שלהן גדולות שמגיעות מחול בכל מיני גרסאות. עוד מילה אחרונה, אבל מאוד מאוד משמעותית בנושא הזה, על הקשר בעצם שבין מימון מגזר ה-NPOs ככלל לבין הפילנטרופיה. אם אנחנו שנייה לוקחים את אותו עיגול שראינו קודם, העיגול הזה של התחומים, נניח אותו רגע כאן, אלה היקפי הפעילות באזורים השונים במגזר המלכ"ר. אנחנו יכולים לראות שיש תחומים מאוד מאוד גדולים כמו בריאות וכמו חינוך, ולצידם תחומים משמעותיים אבל קטנים יותר כמו תרבות או כמו שירותים חברתיים, ותחומים שהם אפילו יותר קטנים. הדבר הבא שרצינו לעשות היה שנייה להסתכל על איזה חלק מהמימון לכל תחום מגיע ממקורות פילנטרופיים ומה מגיע ממקורות שהם לא פילנטרופיים באופי שלהם. זאת אומרת, על כל אחת מעמודות ההפרות האלה שנייה נתייחס אליה כ-100%, ונסתכל רגע לדוגמה בצד שמאל על עולם הארגונים הבינלאומיים. לעולם הזה 87% מהמימון שלו מגיע מפילנטרופיה, 13% מהמימון שלו מגיע ממקורות שהם לא פילנטרופיים. הניתוח הזה אפשר לעשות אותו לכל רוחב הפעילות, ואנחנו יכולים לראות שבצורה מאוד מאוד, מאוד מובהקת יש תחומים שלגמרי נשלטים על ידי מקורות מימון לא פילנטרופיים, ברוב המקרים ממשלתיים. אנחנו מדברים על בריאות ועל employment and housing ועל חינוך ועל תרבות וכדומה, ובצד שמאל של המפה הזו יש לנו תחומים שלגמרי לגמרי נשלטים על ידי פעילות פילנטרופית, כמו ארגונים בינלאומיים ואדבוקציה לסוגיה, ובאמצע תחומים שהם בין לבין, חלק מהמימון מגיע מפילנטרופיה, חלק לא מפילנטרופיה, דת נמצאת שם מסיבות מסוימות, שירותי רווחה נמצאים שם מסיבות אחרות. עד כאן בעצם אמירה עקרונית על מערכת היחסים פר תחומים בין פילנטרופיה למקורות מימון שאינם פילנטרופיה, ובהקשר הזה למעשה יש כמה שאלות שצפות. השאלה העיקרית אולי שצפה בהקשר הזה היא איך תורמים פרטיים אמורים לפעול במצבי העולם השונים שדיברנו עליהם. זאת אומרת, יש מצבי עולם שבו פילנטרופ פעיל באזור שבו הממשלה היא הגורם הדומיננטי והמשמעותי ביותר, חינוך ובריאות צפים מיד. יש מצבים שבהם פילנטרופ פועל באזורים שדווקא הפילנטרופ היא משמעותית. יש מצבים שבהם פילנטרופ פועל באזורים שאין בהם גורם דומיננטי. האם ואיך מצבי העולם השונים האלה צריכים להשפיע על אופן העבודה של הפילנטרופ? והאם ואיך המעורבות השונה או התפקיד השונה שהממשלה נוטלת בכל שדה צריכים להשפיע על התפיסה הפילנטרופית, על התפיסה של התורם, על ה-theory of change, על התפיסה האופרטיבית, על כלי העבודה שבהם נעשה שימוש. אני משאיר את השאלה הזו פה בפתח, מכיוון שאנחנו בהמשך ניכנס לסוגיית כלי העבודה ואופני הפעילות. פרק שני, אנחנו מדברים פה על תרומות פרטיות גדולות בהיקפים גדולים, זאת אומרת בהיקפים שמעל 10 מיליון דולר בשנה. זה כולל מספר יחסית מצומצם, בעיקר של קרנות גדולות
שפעילות בישראל. נמצאת פה רשימת הקרנות בה כפים האלה פחות או יותר שהסכימו לשוחח איתנו. בהמשך לדברים של יקיר וכהקדמה למשהו שנגיד בסוף, תודה לכל מי שהסכים לשוחח איתנו ולשתף מידע. הגורמים שנמצאים פה שיתפו לא מעט מהנתונים שלהם ומהיומיום שלהם, ואנחנו מודים להם על זה, זה יאפשר את הניתוח שתכף תראו. ובסך הכל, הרעיונות האלה לא נותנים לנו את התמונה המלאה ב-100% של כל שקל שנמצא באזור הזה, אבל הם בהחלט נותנים לנו חלק גדול ממנה, כ-75% מהתרומות בהיקפים האלה. וכשאנחנו מסתכלים על המאפיינים של השדה הזה, של התחום הספציפי הזה, תרומות פרטיות גדולות בהיקפים שמעל 10 מיליון דולר בשנה, קודם כל, הדבר הראשון והבולט ביותר שראינו זה ש... להבדיל מהשדה הכולל של הפילנתרופיה הקטן שאותו ראינו בהתחלה, התחום הזה יש לו הטעיה מאוד מאוד ברורה לתחום אחד מרכזי, זה תחום החינוך והמחקר, תכף נראה איך הוא מתקלם, והטעיה משנית לתחום התרבות, שבאופן יחסי התרומות אליו באזור הזה כמעט כפולות מאשר לקהל הפילנתרופיה. גם תחומים אחרים מיוצגים, בריאות מיוצגת, רווחה מיוצגת, אבל באופן מאוד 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 בולט, חינוך זה השדה הגדול בהקשר הזה. ואם נפרק את זה שנייה, ונסתכל רגע רק על עולם החינוך, ונראה איך הוא מתפרק, אנחנו יכולים לראות שמרבית התרומות לחינוך למעשה הולכות לאוניברסיטאות ותחומים מקבילים, ולחינוך ומחקר, ובמידה פחותה, לבתי ספר תיכוניים. למעשה, כ-50% מהתרומות במרחב הזה מופנות לאוניברסיטאות. זה הדבר הבולט הראשון שראינו, זאת אומרת, להבדיל מהפילנתרופיה ככללה, התרומים הגדולים מכוונים מאוד מאוד לחינוך ומאוד מאוד לאוניברסיטאות בתוך החינוך. הדבר השני שהיה מעניין להסתכל עליו בהקשר הזה, זה תחום התרבות. באופן ספציפי, רוב התרומות בתחום התרבות הן תרומות קפיטליות באופן שלהן. בתחום הבריאות, סליחה, הן תרומות קפיטליות באופן שלהן. ברובן הגדול תרומות של בניינים וציוד לבתי חולים, בכמה מקרים תרומות קפיטליות לארגוני בריאות למיניהם, רק במקרים מאוד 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 ספציפיים תרומות לכל מיני תוכניות בתחומי הבריאות, בדגש על בריאות הנפש, אבל כ-90% מתרומות השדה הזה לבריאות הן תרומות קפיטליות. אם אנחנו שנייה משווים את הדפוסים שראינו קודם לשאלה שהצגנו בהתחלה, זאת אומרת, במערכת היחסים בתוך כל שדה בין הפילנתרופיה לממשלה, אני מזכיר לכם שבצד ימין נמצאים התחומים שהם בדומיננטיות של הממשלה, ובצד שמאל התחומים שהם בדומיננטיות של פילנתרופיה, אנחנו יכולים לראות שמתוך התרומות של אותם תרומים גדולים, כ-85% נמצאים או נמצאות בתחומים שהם בשליטת הממשלה, ובסך הכל כ-6.5% בתחומים שהם בשליטה פילנתרופית. זאת אומרת, באופן מאוד מאוד מובהק, קרנות גדולות או תרומים גדולים בסכומים האלה, פעילים באזורים שהממשלה היא השחקן הדומיננטי והמשמעותי בהם. והדבר הזה כמובן מציף שאלה מאוד מאוד ברורה. השאלה הראשונה עבורנו הייתה האם תורמים גדולים שפעילים בשדה הזה באמת ממצים את העמדה הייחודית שלהם אל מול הממשלה. אני תכף מנסה להתחיל להראות רמזים בכיוון של תשובה על הדבר הזה. והאם הם ממצים את היכולות הייחודיות שלהם ככסף פילנתרופי, כסף שהוא לא כבול בכבלים פוליטיים או בירוקרטיים, להוביל ולפרוץ דרך בתחומים שונים. בהינתן התשובות על השאלות האלה, איך ניתן לעשות את הדברים יותר טוב, איך ניתן למנף בצורה יותר טובה את המיקום הייחודי, את הנכסים ואת היכולות שיש לאותם. וכדי להתחיל ולייצר איזשהו בסיס לתשובות לשאלות האלה, שוב, אנחנו, כמו שיקיר אמר, אנחנו לא מתעסקים פה בהמלצות, אנחנו מציגים מצב עובדתי. הסוג השני של שאלות שהלכנו לשאול, לצד השאלות הפיננסיות, מאיפה מגיע הכסף ולאן הוא הולך, היו שאלות על איך פועלים גורמים בתוך השדה הפילנתרופי. שאלנו כל מיני שאלות את האנשים ששוחחנו איתם. בהתחלה קצת גיששנו כדי להבין איזה סוג של שאלות אנחנו צריכים לשאול, אבל ככל שהתקדמנו, הבנו שלמעשה יש 4 צירים שעליהם צריך להסתכל כשמנתחים את הפעילות של הקרן. ציר ראשון, נכנה אותו ציר המודל האסטרטגי, וזאת שאלה ששואלת עד כמה ממוקדת ועד כמה מונעת מתיאוריה של שינוי הפעילות של אותה קרן או אותו תורם. אפשר להגיע ממקום שבו אין
תיאוריה כזו וגם אין פוקוס, המטרה היא לעשות טוב. זה היה מגורם מהסוג הזה. ואפשר להגיע למקומות שהמטרה היא לשנות את המציאות לכיוון מאוד מסוים, או באופן מאוד מסוים, עם תיאוריה של שינוי מאוד מאוד ברורה שעומדת מאחורי הדברים. זה הקצה השני של הציר, וכמובן יש מרחבי ביניים. ציר שני, שגילינו שרלוונטי בהקשר הזה, הוא הציר של מודל הנתינה. כלומר, עד כמה הקרן או התורם הם מבוססי נתינה או מבוססי פעילות. גם כאן יש קצה אחד שבו יש נתינה שהיא בלתי מותנית בשום דבר, יש בקשה או לפעמים לא בקשה ויש נתינה. יש מצבים שבהם קרנות או תורמים בוחרים לבצע את האופרציה בעצמם, הם ממש עושים את הדברים בידיים. וגם כאן יש טווחי ביניים באמצע, מעולם שבו נותנים אבל מבקשים דוחות והערכות, דרך מקומות שבהם קרן מנסה לשמש כאיזשהו מוקד של ידע ולספק לנתרמים שלה כלי עבודה וידע נדרשים לפעילות שלהם. ציר שלישי, שני הצירים האלה למעשה מגדירים את, נקרא לזה, רמת האסטרטגיות של הפעילות, ושני הצירים האחרים שתכף ניגע בהם עוסקים ברמת שיתופי הפעולה. זאת אומרת, עד כמה הקרן והתורם פועלים לבד ועד כמה הם בוחרים לפעול בשיתוף פעולה עם גורמים אחרים, שאת הגורמים האלה פירקנו לשני חלקים. חלק ראשון, מידת שיתוף הפעולה עם, קראנו לזה פה קרנות, אבל זה למעשה יכול לכלול את כל סוגי התורמים, והשאלה הבסיסית הייתה באיזו מידה הקרן והתורם משתפים פעולה עם פילנטרופים נוספים. גם כאן יש קצה אחד שראינו של שום שיתוף פעולה, אנחנו עובדים לבד ואין לנו עניין לערב גורמים נוספים מהשדה הפילנטרופי בפעילות, ועד לגורמים שמשתפים פעולה באופן אקטיבי, מחפשים את שיתופי הפעולה, למעשה רוב מודל הפעילות שלהם מבוסס על שיתוף פעולה עם גורמים אחרים. זה צד אחד של שיתופי הפעולה, והצד השני הוא כמובן הממשלה, בהקשר הזה אני כולל גם את השלטון המקומי ומוסדות ממשלה הנוספים, והשאלה גם כאן, עד כמה מעורבת הממשלה בפעילות הקרן והתורם, שאלה שרלוונטית גם להיבטים הפיננסיים וגם להיבטים האופרטיביים, זאת אומרת עד כמה הממשלה שמה כסף בתוך הדברים, או עד כמה הממשלה מחויבת ומשתתפת באופנים אחרים בפעילות, וגם כאן הציר נע בין היעדר מוחלט של שיתוף פעולה ועד לקרנות שהאופן הבסיסי שבו הן פועלות זה לשתף פעולה עם הממשלה, זו צורת ההתנהלות שלהן, עם טווחים בהן של שיתוף פעולה אופורטוניסטי או מזדמן באופנים כאלה ואחרים, או חלק וחלק, תלוי בסיטואציה. עכשיו, הדבר הבא שנעשה הוא להראות מה קורה כשמניחים את כל הקרנות שראינו על פני המודל הזה. אני אגיד שהמודל הזה הוא מודל, כמו כל מודל, תיאורטי באופי שלו. למעשה היה אפשר לראות שקרנות פועלות באופנים שונים בחלקים שונים של הפעילות שלהם, אבל כשצפו דפוסים היה מאוד מאוד ברור מה הדפוסים. למעשה מצאנו בסך הכל ארבע צורות שבהן קרנות פועלות. היו מצבים שבהן קרנות פעלו בשני מודלים, לרוב לא יותר, אבל ארבעת הדפוסים שנדבר עליהם כרגע הם הדפוסים שבהם פועלות קרנות בפעילות הפילנטרופית שלהם בארץ. ולמעשה ראינו ארבעה מודלים. מודל אחד נקרא לו קרנות מסורתיות. באופן כללי הן נוטות פחות לשיתופי פעולה מכל הסוגים ופחות לתפיסה אסטרטגית נרחבת כלשהי, בדרך כלל נתינה שהיא unconditioned, לפעמים עם בקשה לדוחות או להערכות, אבל באופן כללי לא נטייה לשנות את העולם או להתמקד יותר מדי ולא יותר מדי שיתופי פעולה. ובתוך הפעילות הזאת נמצאות 12% מהתרומות וכ-20% מהתורמים. סוג שני של מודל הוא מודל שנכנה אותו Grant Makers. הם נוטים הרבה יותר מהמודל הראשון להצטרף לקואליציות, או ליצור קואליציות ולהצטרף לפרויקטים קיימים. זאת אומרת, יש מידה הרבה יותר גבוהה של שיתוף פעולה עם קרנות אחרות, טיפה יותר נטייה לפעילות אסטרטגית, אבל גם כן רוב הנתינה היא נתינה במודל של Grant Making ולא בניסיון לתמוך או להפעיל, ולרוב היא יכולה להיות ממוקדת במספר תחומים אבל לא מבוססת על המודל של שינוי. בסוג הפעילות הזה, מבין הגורמים שראיינו, נמצאים 35% הן מהתורמים והן מהתורמות. שני המודלים האלה הם מודלים מסוג אחד. בצד השני נמצאים מודלים שהם הרבה יותר אסטרטגיים באופי שלהם, והם מתחלקים לשני סוגים. סוג אחד זה, נכנו אותם סוליסטים אסטרטגיים. מדובר בקרנות שבאופן מובהק יש להן תפיסה אסטרטגית, יש להן תיאוריה של שינוי, הן ניגשות לטפל בנושא מסוים או לשנות סיטואציה מסוימת, ומודל הנתינה שלהם הוא בדרך כלל הרבה יותר אקטיבי, בין אם הן מפעילות תוכניות בעצמן, בין אם הן משמשות כמוקד ידע וכמוקד תמיכה לגרנטיז שלהם. מבחינת שיתופי פעולה יש נטייה מאוד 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 מובהקת לשיתוף פעולה עם הממשלה, ונטייה מאוד מאוד מובהקת לא לשתף פעולה עם גורמים פילנטרופיים אחרים.
לכן כינינו אותם סוליסטים אסטרטגיים, 20% מהתרומות ו-25% מהתרומים נמצאים בעולם הזה, והסוג השני הוא משתפי פעולה אסטרטגיים, הם מאוד מאוד דומים לחבר'ה האלה מבחינת המאפיינים שלהם, הפער הגדול הוא בעובדה שהם נוטים גם לצד שיתוף הפעולה עם הממשלה, לשתף פעולה עם גורמים פילנטרופיים נוספים. כ-20% מהתרומים, אבל 35% מהתרומות, פעילים במודל הזה. לא מצאנו, מבין הרעיונות שקיימנו, כ-20 רעיונות, לא ראינו מודלים נוספים. זאת אומרת, היו יכולות להיות כל מיני קומבינציות של הצירים האלה, כל מיני שילובים של אופני הפעולה, אבל אלה ארבעת המודלים שמצאנו. קרנות נמצאות או פה, או פה, או באיזושהי ורסיה אסטרטגית, בלי שיתופי פעולה, או עם שיתופי פעולה. בחלק מהמקרים קרן פעילה בחלק מהפעילות שלה ככה, ובחלק מהפעילות שלה ככה, אבל אלה תמיד אותם המודלים. בקרב אותם קרנות גדולות של מעל 10 מיליון דולר בשנה. והדברים האלה כמובן מציפים גם הם סדרה של שאלות. א', השאלה הבסיסית שעולה מהדיון הזה, האם תורמים יכולים לנצל יותר טוב מודלים מסוימים כדי להשיג מטרות מסוימות? או בשפה קצת אחרת, האם המודל הנבחר משקף את התוצאה שרוצים להציג, או משקף איזושהי העדפה של הקרן או של התורם, והאם צריך להיות קשר בין הדברים? ושאלה שנייה בהקשר הזה, שהיא שאלה שצריך לענות עליה כדי שלשאלה הראשונה תהיה משמעות, היא איזה מודלים עדיפים ביחס לאלו מטרות, או ביחס לאלו מקרים. וכשאלה שלישית, עד כמה תורמים יכולים למנף יכולות שונות כדי למקסם את האימפקט שלהם. כל השאלות האלה הן למעשה אותה שאלה. הן שואלות על הקשר בין איך אני עושה את מה שאני עושה לבין מה אני רוצה להשיג. מזוויות שונות. האם אני משיג את מה שאני רוצה? האם המודל שאני משתמש בו הוא נכון? האם אני יכול לעשות שימוש בנכסים שקיימים אצלי כדי לעשות משהו אחר? כל הדברים האלה נכונים לאותה קבוצה יחסית מצומצמת של קרנות גדולות ותורמים גדולים שדיברנו עליהם קודם. ובפרק השלישי, או החלק השלישי של העבודה שלנו, למעשה ניגשנו לעשות את אותו סוג של חשיבה לגבי תורמים פרטיים גדולים, אבל קטנים יותר, תורמים פרטיים בהיקפים שבין 100,000 שקל ל-10 מיליון דולר בשנה. אם לעבודה בפרק הקודם היו רעיונות עומק ארוכים ומשמעותיים עם הקרנות, מכיוון שהן פשוט מעטות יחסית, כאן לא הייתה לנו יכולת להשתמש באותו כלי, ולכן הלכנו בדרך קצת אחרת. ועשינו שני דברים. הדבר הראשון שעשינו הוא לערוך סקר, ששאל שאלות הן מעולמות הפיננסים ובאיזה תחומי פעילות התורמים השונים פעולים, והן מעולמות האופרטיביים, מה מאפייני הפעילות, איך בדיוק אותם תורמים מתנהגים. זה דבר אחד שעשינו. לקרן הזה השיבו 54 תורמים וקרנות, אני מניח שחלק גדול מהם יושבים פה באולם, ואנחנו מאוד מודים להם על זה. ודבר שני שעשינו היה לראיין באופן סלקטיבי כמה גורמים כדי להבין מהם קצת יותר טוב את המאפיינים והאתגרים של תורמים בהיקפים קצת יותר קטנים. שוחחנו עם הקבוצה שנמצאת כאן, גם להם אני מאוד מאוד מודה על הזמן ועל הנכונות לשתף. והמטרה הייתה בעצם לייצר איזושהי פרספקטיבה שהיא מקבילה, אבל לא בהכרח מתייחסת לפרספקטיבה שראינו קודם לגבי התורמים הגדולים. לכן השקופים יראו לכם קצת דומים בצבע אחר, אבל הדיון הוא דיון אחר. כשאנחנו מסתכלים על עולמם של התורמים האלה, התורמים, נכנה אותם כאן small donors, אבל הכוונה היא רק בתוך הקונטקסט שאנחנו מדברים עליו, אנחנו רואים תמונה קצת שונה. אם קודם השדה של חינוך כלל כ-56% מהתרומות, כאן הוא כולל בסך הכל 24%, הוא הרבה יותר דומה לתמונה שראינו בהתחלה של הפילנטרופיה ככלל, והרבה פחות ממוקד דווקא בחינוך. יהיה תחומים אחרים שכן זוכים להרבה מאוד התייחסות, באופן יחסי יותר גבוה ממה שהם זוכים לו בשדה הפילנטרופיה ככלל, עולם שירותי הרווחה, עולם האדווקסי, וגם עולמות הבריאות והתעסוקה והדיור. אם אנחנו שנייה נכנסים לעומק בנושא החינוך, כמו שעשינו בפעם הקודמת, אנחנו יכולים לראות תמונה שלמרות היקף התרומות הכולל השינוך יותר קטן, התמונה מבחינת לאן הולך הכסף היא פחות או יותר אותה תמונה. כ-50% מהכסף הולך לאוניברסיטאות ומוסדות דומים, ועוד 14% לחינוך ומחקר. סך הכל בערך 60% מהתרומות מגיעות ישירות לאוניברסיטאות. ההבדל המעניין ממה שראינו קודם הוא שדווקא פה בקרב תורמים קטנים יותר, ההתמקדות בבתי ספר יסודיים יותר גבוהה מההתמקדות בבתי ספר תיכוניים. אם אנחנו עושים שוב את אותו תרגיל של
לשאול שנייה איפה פעילים אותם תורמים ביחס לאיפה שהממשלה או הפילנטרופיה דומיננטית יותר. אני מזכיר, אלה התחומים, הממשלה הדומיננטית כאן, הפילנטרופיה הדומיננטית כאן. התמונה בתורמים הקטנים דומה, אבל לא זהה למה שראינו בקרב התורמים הגדולים יותר. כ-60% מהפעילות עדיין מתמקדת באזורים שהם בשליטה הממשלתית, וכ-12% מהפעילות באזורים שהם בשליטה בדומיננטיות פילנטרופית. אלה היקפים, לא אותו דבר, כן דומים מבחינת המאפיינים, אני חושב שיקיר יתייחס לזה לקראת הסוף. אם אנחנו שואלים את אותה שאלה ששאלנו קודם על המודל האופרטיבי, ואני אזכיר בקצרה, בעצם אנחנו מדברים על 4 צירים של אסטרטגיה, של מודל הנתינה, של מידת שיתוף הפעולה עם קרנות אחרות, ושל מידת שיתוף הפעולה עם הממשלה, אנחנו רואים כמה דברים מעניינים. הדבר הראשון שאנחנו רואים הוא ששלושת המודלים האלה, המודל של קרנות מסורתיות או תורמים מסורתיים, שהם לא מאוד אסטרטגיים ולא מאוד משתפי פעולה. המודל של גרנט מייקרס, שיותר נוטים לשתף פעולה ויותר קצת להיות אסטרטגיים באופני הפעילות, אבל עדיין מתמקדים בגרנט מייקרס. והמודל של משתפי פעולה אסטרטגיים, שמגיעים מאג'נדה אסטרטגית מאוד ברורה ומשתפים פעולה עם הממשלה ועם פילנטרופיה. כל שלושת המודלים האלה קיימים בפרופורציות קצת שונות. מבין התורמים הקטנים יחסית מעט, אפילו מעט מאוד, נמצאים בעולם הפעילות הזה של תרומות מסורתיות באופי שלהם, רק 2% מהתרומות, למרות שיש 7% מהתורמים. רוב רובם של התורמים הקטנים נמצאים בעולם הזה של גרנט מייקינג. זאת אומרת, פעולה עם איזשהו מודל נתינה יחסית קצת יותר מתוחכם, לא unconditioned, וכן יותר מבקש לוחות, וכן מידה מסוימת של שיתוף פעולה לרוב על בסיס מזדמן בין גורמים פילנטרופיים, אבל בלי תיאוריה מאוד מוגדרת של שינוי או שיתוף פעולה עם הממשלה. 60% מהתרומות ו-55% מהתורמים נמצאים כאן, וכ-4% מהתרומות ו-8% מהתורמים נמצאים במודל של משתפי פעולה אסטרטגיים. שאר התורמים מהשדה הזה נמצאים במודל שלישי, חדש, זאת אומרת מודל שלא ראינו אותו קודם, וזה מודל של תורמים אסטרטגיים שלא משתפים פעולה עם הממשלה. זאת אומרת, כשליש מהתרומות ומהתורמים מאוד מאוד אסטרטגיים במאפייני הפעילות שלהם, באופן שבו הם פועלים, בתיאוריית השינוי, באופן שבו הם נותנים או מפעילים את הפעילויות שהם עושים, הם מאוד מאוד נותנים לשיתוף פעולה עם פילנטרופים אחרים, והם לא נותנים לשתף פעולה עם הממשלה. גם לזה, למשמעות של ההבדלים בין שתי התבוצות האלה, נתייחס עוד מעט. השאלות שצפות בהקשר הזה, מתוך הדברים שאמרנו, הם כמה. א', ולפני כל דבר אחר, האם בכלל הפעילות של תורמים קטנים, קטנים צריכה להיות נתונה להשפעתם של אזורי הפעילות של השחקנים הגדולים? אוקיי? השחקנים הגדולים בהקשר הזה הם התורמים הגדולים והממשלה. זאת אומרת, האם אני כתורם שהוא יחסית קטן לממשלה או לאותן קרנות גדולות בצבע תכלת שהזכרנו בהתחלה, צריך להתייחס לאיפה הם פועלים. האם אני מחפש אותם? האם אני נמנע מהם? האם אני מנסה לשתף את הפעולה? האם אני רק דואג שהם לא יפריעו? סימן שאלה ראשון. שאלה שנייה בהקשר הזה, האם, בהתייחס לזה שראינו שיחסית מעט מאוד מהפעילות בעולם התוכן הזה של התורמים הקטנים היא פעילות ממשלתית, היא פעילות בשיתוף פעולה עם הממשלה, האם תורמים קטנים צריכים לחפש דרכים טובות יותר לשתף פעולה עם הממשלה? אני מזכיר את הפרק הראשון. אוקיי? חלק מאוד מאוד קטן יחסית מהשדה ומשאבים לא ממשלתיים. האם יש ערך והאם יש דרכים טובות יותר למצוא דרך לשתף פעולה עם הממשלה? ושאלה שלישית, שחשוב מאוד להציף אותה בהקשר הזה, אמנם תורמים קטנים פחות משתפים פעולה עם הממשלה, אבל הם הרבה יותר משתפים פעולה עם גורמים פילנטרופיים נוספים בתוך המערכת. האם רצוי והאם ניתן עבור אותם תורמים קטנים למצוא דרכים למנף את היכולת הייחודית הזו שלהם, גם כדי להגביר ולמטב את שיתוף הפעולה בינם לבין עצמם, גם כדי למטב את שיתוף הפעולה שלהם עם קרנות גדולות שבאופן טבעי פחות משתפות פעולה עם גורמים פילנטרופיים נוספים, ואולי אפילו הם יכולים לשמש כאיזשהו שחקן בשדה שזה מה שהוא מביא לתוכו, את עולמות שיתופי הפעולה ואת הדרך שבה מחברים משאבים וכיווני פעולה ביחד כדי להשיג מטרות משותפות. יקיר יציג עוד שנייה כמה פרספקטיבות שמסכמות את הדברים. אני שנייה אחזור על הדברים. בקצרה ממש, בעצם עברנו על כלל שדה ה-IPOs
כל 140 מיליארד השקלים שפעילים פה בשנה. ראינו שפילנטרופיה ככלל באופן גדול היא כ-15% מזה, כ-20 מיליארד שקל, ומתוך זה תרומות פרטיות שבאמת יכולות ללכת לאן שהן רוצות בלי כבלים בירוקרטיים ומוסדיים הם משהו כמו 3 מיליארד שקלים, זאת אומרת הכל, בערך 2% מתוך כל שדה ה-IPO. ראינו שיש אזורים שבהם הממשלה דומיננטית ובהם הפילנטרופיה דומיננטית, ועשינו ניתוח קצת יותר עמוק לגבי מאפייני הפעילות של קרנות גדולות מאוד ותורמים גדולים אבל יותר קטנים בשדה הזה. ראינו דברים דומים, ראינו דברים שונים, ויקירי התייחס לזה עכשיו יותר. טוב, אז מכיוון שאנחנו בכל זאת יוצאים אסטרטגיים, אז אנחנו לא נמליץ המלצות, אבל אי אפשר בלי קצת אינטגרציה של כל הממדים שראינו פה במצגת של אלון. אז אני אקח עוד כמה דקות, ואחרי זה מארגנות הכנס חייבות לנו על זה שהחזרנו את הכנס ללו"ז המקורי שלה. אז שלוש אמירות, ארוחת צהריים, אני צריך לנסוע מפה, אז חייבת לי. ראינו סוגים של קרנות. ראינו קרנות בתכלת ובסגול, לפי הגודל. ראינו סוגי ניתוח, ראינו תחומי פעילות, לאן הכסף הולך, וראינו את אופני הפעילות, איך הכסף ניתן. אפשר לחבר בין הדברים ולראות לפחות כמה אינדיקציות אינטגרטיביות שגם הן מחוללות שאלות בנקודת הזמן הזו, ויכולות לסייע לכם או בחשיבה ביניכם לבין עצמכם, או אפילו בקטנה להמשך הכנס הזה. ראינו אם אנחנו מסתכלים על סוגיה של איפה הממשלה דומיננטית ואיפה לא, מה שריכזנו לכם פה, את התורמים הגדולים, ראינו ש85% מהפעילות הם באזורים שבהם הממשלה מאוד דומיננטית, ראינו גם דומיננטיות של האזורים האלה בקטנות היותר קטנות, 60%. ראינו גם את מודלי השיתוף פעולה עם הממשלה, עכשיו בואו נשווה ביניהם, ומה שאנחנו רואים זה ש85% מהכסף של הקרנות והתורמים הגדולים הולך לאזורים של הממשלה, כמו שהיא דומיננטית בהם, אבל רק חצי מפעילים מודלים, נקרא להם מתקדמים, של שיתוף פעולה עם הממשלה. ותמונה דומה, ואפילו קיצורית, יותר מזה אפשר לראות בתמונה של הקרנות והתורמים יותר קטנים. 60% מהכסף הולך לאזורים שבהם הממשלה הדומיננטית, רק 4% למעשה מפעילים איזשהו מודל של שיתוף פעולה עם הממשלה. שוב, אין פה כרגע אמירה ערכית לכאן או לכאן. יש פה תיאור מציאות ותיאור מצב, וכל אחד ישאל את עצמו האם זה מצב שהוא רוצה להיות פה, רוצה לשנות, האם צריך לשנות וכדומה, אבל זו תמונה מאוד מעניינת שמאמתת בין התחומים שבהם הממשלה הדומיננטית, התחומים שבהם כל אחד מהקרנות פועל, והמודלים שהוא מפעיל בתוך התחומים האלה, ועד כמה יש ביניהם מתאם. אפשר לעשות תרגיל דומה, על כמה הקרנות והתורמים הם ממוקדים לתחומי הפעילות שלהם. אז אם נראה כאן בשורה הראשונה את הקרנות והתורמים הגדולים ואת הקטנים יותר, בין פחות או יותר 70% מהכסף הולך למספר אזורים מאוד מוגדר. אצל התורמים הגדולים שני אזורים, אתם זוכרים את החינוך כמה היה דומיננטי בפנים, ואצל התורמים והקרנות יותר קטנות, 4 אזורים. כלומר, בניתוח פרטו, אתה שואל, מתי אני מגיע ל-70% שלי, אז אחרי שני תחומים, אם אני תורם יחסית גדול, אחרי 4 תחומים, אני תורם קצת יותר קטן. נשאלת השאלה, אבל, עד כמה אני מפעיל מודלים אסטרטגיים בשיטות העבודה שלי. מודלים אסטרטגיים, לפחות כאסטרטג, בבסיס של זה, בצורה מאוד פשוטה, זה עד כמה אני ממוקד גם בתחומי הפעילות שלי וגם באופני הפעילות שלי. האם יש לי תפיסת שינוי? האם אני מכוון לסיטואציה, לאיזושהי מציאות חלופית, אלטרנטיבית, אני רוצה לדחוף עליה? האם אני מפעיל מודלים ששואלים את השאלה, האם הכסף עושה את העבודה שלשמו נתתי את הכסף? האם אני רוצה להיות אקטיבי? היינו מצפים לראות, לפחות אני הייתי מצפה לראות, איזשהו מתאם קצת יותר משמעותי בין המיקוד בתחומים לבין שיטות העבודה שהאנשים בחדר הזה ואחרים מפעילים ביומיום שלהם. וזווית אחרונה, של שיתוף הפעולה ביניכם לבין עצמכם, אפשר לראות שבסך הכל קרנות גדולות, קרנות קטנות, תורמים גדולים, תורמים קטנים, בגדול יש חפיפה מאוד גדולה בין תחומי הפעילות שלכם לבין עצמכם. אם אני רגע קרן גדולה, אני שואל את עצמי כמה מהפעילות שלי באותם 5 תחומים שמהווים את ה-76% של הקרנות הקטנות, 91%. תלוי מאיפה אתם מסתכלים על זה, אבל זה אחוזים מאוד גבוהים של נוכחות באותם שדות. באותם אזורי פעילות, אתם שם ביחד, כולכם,
ואז נשאלת השאלה, האם זה בא לידי ביטוי, ועד כמה אתם משתפים פעולה זה עם זה? אז זה לא בא מספיק לידי ביטוי. אם אני קרן, התורם גדול יחסית, אני נוטה שלא לשתף פעולה עם קרנות ותורמים אחרים, גדולים או קטנים. ואם אני קרן יותר קטנה או תורם יותר קטן, הייתי אמור לחפש שיתופי פעולה בצורה הרבה יותר משמעותית כדי לייצר מכפילי כוח, וגם כאן אנחנו רואים רק כ-40% מהקרנות ומהתורמים שוב. אלה שענו לסקר ומאלה שהסכימו להתראיין, אני חושב שיש פה דפוסים יחסית ברורים. גם פה, אלה שאלות שאנחנו למעשה מחזירים אליכם להמשך היום ובכלל, ואלה כמה תובנות אינטגרטיביות אחרונות שגם מסכמות את הדיון מבחינתנו. אז תודה רבה גם על ההקשבה. אני מקמתים את זה. האם יש פילוח לגבי קרנות שהכסף הוא כסף ישראלי לעומת קרנות שהכסף הוא מגיע מחול בכל הפילוחים האלה? ורק הערה בסוגריים, אני חושבת שכבר הגיע הזמן לעשות הבחנה גם בתוך הקרנות הקטנות בין 100,000 לבין 10 מיליון. זה אופי שונה, זה התנהלות אחרת, וצריך להתחיל לחשוב על זה מחדש. אז הנתונים, חלקם, וחלקם זה לא for lack of will, חלקם ברשותנו. אני אומר שהמיקוד שהלכנו לפחות בהכנה של המחקר שזה היה לחפש ולנתח את הכסף שעושה עבודה בישראל, לכן לא העמדנו פה ביכולת ובדיפרנציאציה שאפשר היה לעשות בין המקור, האם הוא מקומי או לא, אבל זה זווית מאוד מעניין שאני חושב שאפשר ללמוד ממנה המון. שנית כל, היינו שמחים לפלח הרבה יותר, אני חושב שיש שכבות של סגמנטים שאפשר לעשות עליהם עבודה, אבל לצורך העניין הזה, ואפילו רק כדי להעלות את העניין שיש ולהסתכל על הסדר לא כמקשה אחת, אנחנו רק חילקנו לשניים. יש המון עבודה שצריך לעשות. אני רוצה להגיד שרק את זה להשלים היה מאוד קשה, וכשיהיו המגיבים, או איך שלא נקרא הסשן, אני אגיד על זה כמה מילים ברמה האישית שלי, כי אני 15 שנה בתחום של ייעוץ אסטרטגי, רוב העבודה שלנו היא בעולמות העסקיים, ושדה בכזה לא נתקלתי. אוקיי, אז נדבר על זה בהמשך. בהמשך לשאלה הראשונה, האם נעשה פילוח לגבי השייכות הלאומית או האתנית או הלאומית, יהודים ערבים, בנושא של בעיקר מעניין אותי משקי בית קטנים? תשובה קצרה, כי לא. לא עסקתי בזה. לא עסקתי. לא, כי זה לא חשוב. חבל. אני רוצה לחזק את ההערה של הפילוח של 100,000 למיליארד, זה באמת רנג' הרבה יותר מדי גדול ולא נותן תמונה מדויקת, ובאמת צריך להפיל טיפ-טיפה על המרחב הזה, זה דבר אחד. דבר שני, כשאתם מדברים על תרומות בנושאי תרבות למשל, זה נושא שקרוב מאוד לליבי, זה נושא שאנחנו מתעסקים בו, האם אתם מסווגים את זה כשיתוף פעולה בממשלה, כי אין גוף תרבותי שבעצם לא נתמך ברובו על ידי הממשלה, ויחד עם זה התרומות שלנו לגופים תרבותיים הן תרומות לגמרי לא קשורות לממשלה, ובוודאי ובוודאי לא ישתף פעולה. אז זה למשל תחום שאתם צריכים להרחיב טיפה את ההסבר לנושא הזה. אני אומר בקצרה בעצם שהאופן שבו הגענו שיתוף פעולה עם הממשלה לא היה לפי האם הכסף נמצא באותו מקום שכסף ממשלתי נמצא בו, אלא השאלה הייתה עמדת שיתוף פעולה אקטיבי. האם שני הגופים מחליטים מראש בשיח משותף על פעילות משותפת במתינה ביחד או לא? זאת השאלה, וזאת שאלה שהגיעה מנקודת המבט של המחקר הזה, של שאלות שהופנו לקרנות ולתורמים, על פי נקודת המבט שלהם ידענו לומר האם הם משתפי פעולה עם הממשלה או לא. זה לא קשור, אם כספים מגיעים שני מקורות נפרדים לאותה פעילות, אבל ללא שיח, ללא תקשורת וללא עבודה משותפת, זה לא הוגדר בשיתוף פעולה. סליחה, בהקשר של המשרדי ממשלה, האם יש לכם פילוח איזה משרדי ממשלה משתף איתו הפעולה?
ויותר מזה לא שוחחנו משרדי הממשלה בהקשר הזה, כי כאמור נקודת המבט היא נקודת המבט של התקנות עצמה. אנחנו יודעים לומר מתוך הרעיונות ברמת התחושה איזה משרדים נתפסים כי יותר משתפי פעולה ואיזה לא. זה לא נמצא כאן בכוונת מכוון, אני אשמח לענות על זה אחרי זה בניגוד. זה בגלל הכלל ביחס ישיר למשרדים חזקים מול משרדים חלשים. בתוך הממשלה יש משרדים חלשים. זה דיון שלם, ונוכל לקחת אותו, אנחנו פה אחרי זה. צריך לסכם, בואו לי צריך לסכם. צריך להיות כזה רע, שאולי אתה לא צריך לסכם. צריך לסכם, מגיבים, או מה עכשיו? אוקיי.